יושב בשכונה, אני ועוד חבר נוסף מהבקבוק היה בשוק, הסיוטי בצורה אחרי שלוש כסות הבחורות בחוס לסוף מהפנטון דוקנו לא לחשוב בהיגיון, פתאום מהסיבה נשמע על היריעה בבוקר המורד, פוסם אגם התמונה של עוד אדם שנרצל כתוצאה מהשתייה שנתנה לו את התחושה, הוא ממש גיבורד חבל שבסוף אני אראה את הדמעות שלו במפחד שאמרה הוא היה טוב למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני צריך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני צריך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל אני לא הבנתי מה קורה בהאיטי רעידת אדמה מזל שלא הייתי מאות אלפים איבדו את החיים מיליונים נוספים נשארו ללא בתים בישראל אני חי על מגש מכסף באים הם הספיקו לספק לנו רק עצב סבתא שפחדה שאיבדה את נכדתה ידעה שזה הקו שיביאו את משפחתה הישראלי שוב במרכז העניינים ממש כמו בבית של תחילת השיר הקימו בית חולים במרכז העיר מטפלים בנפגעים ומיידי שם נשים גומה הגיעה ניסה לעבור את הגדר להביא את שליט בלי יותר מדי לדבר במדינה שלנו חיה בהסגר ובמקום לתמוך בבן אדם אסור אסור בגר למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני אמשיך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני צריך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל אני מנסה להבין מה קורה פה שגלעד שליט מאחורי השטחים כבר כמה שנים אני מנסה להבין מה קורה במדינה כזאת של עצמם עופרת בו מתפלל לאלוהים בבקשה תחזיר אותו בחיים זרד של המילים דיג'י דור בן חמו על אבי ביום מה נרשות שומע לא תאונות קשות עלות לוויות של ערכות בידי יום על עוד אחד שסירי בבדון שואן ומנסה לעקוב עכשיו בפס לבן איזה פתח אתה מנסה להרשים לא מבין אבל אתה עכשיו בדרך לאלוהים עוד אמא מסכנה שנשארה לה רק תמונה עוד אמא מסכן שלא מפסיק להתאבד אולי תיקח אחריות על מעשים ותמנה מהמשפחה שלך עכשיו להתאפץ הרסיסים תבין, רק מי שלא משחק ילדים תיקח אחריות על מעשים ותבין למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני צריך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל למה המדינה מתעלמת מהכל עד כמה אני צריך לסבול ואיך אני אמשיך לגדול במקום שמפרק לי את הכל אולי זה רק אני חשבתי לעצמי איך במרכז העניינים ישראלים רק מתבטאים איך גדול המפייסים שפחדמו על אמנים איך אנחנו מתייחסים לניצולים הגיבורים איך אנחנו מזכים, רוצחים ושודדים איך אנחנו מבטרים לסרסורים ואנסים איך אנחנו מנסים להתנער מהמיסים איך אנחנו משפלים למרות ההישגים רק רציתי להבין מה גורם לישראל לאבד את מחשבתה ברגע של אמת